טוב חברים, תודה שאתם מצטרפים לעוד סרטון. מה שנעשה כרגע, נדבר על כמה דברים. הראשון בהם, הקורונה חוזרת חברים, שימו לב, אנחנו ב-29 לחמישי 2020, מתחילים לראות סימנים חדשים לקורונה. כן, אז לא צריך להיכנס לפניקה, חברים, בסך הכל, קחו את המספרים כמו שהם. חשוב להסתכל על המספרים. אני אשים לכם את הלינק הזה לאתר מאוד מאוד מעניין. זה נקרא World O Matters. אתם יכולים לראות את כל המספרים של הקורונה בכל הארצות, בכל המדינות. ישראל נמצאת במצב די טוב מבחינת המחלימים. שימו לב, יש פה איזה גל חדש שמתפתח. אז כדאי לשים לב לגל הזה, ואיך אני יכול לקחת את הפאניקה ופשוט להשתמש בה, כמו שעשיתי לפני כן. הפאניקה של הקורונה, אולי של הגל החדש, אולי תביא לנו מחירי מניות יותר זולים, שימו לב. אולי נתחיל לראות בתל אביב, ואני רוצה בחודש הבא לקנות שוב פעם. להתחיל לקנות מניות, אז אני רוצה לנצל אולי את הגל הבא של הקורונה, שימו לב, אולי תקבלו גל נוסף שייתן לכם מחירי מניות זולים. זה יכול לבאס אתכם, אבל אני תמיד ראיתי בפאניקה ככלי שאני משתמש בו. אולי זה לא נשמע מוסרי, אבל הפאניקה גורמת למחירי המניות לרדת, ומהווה לנו הזדמנות קנייה מעניינת, אוקיי? אז אם יהיה שוב פעם פאניקה שמזכירה לפחות בחצי את מה שקרה פה בחודש פברואר-מרץ, אני חושב שזה זמן טוב לקנות. זה מה שאני הולך לעשות. אז זה לגבי הקורונה. אוקיי, אני אשים לכם את הלינק הזה. כן? אשים לכם את הלינק הזה למטה. והדבר השני שרציתי, אוקיי, אז נדבר על תיק מניות 2020, ואחרי זה נעבור לבדוק את מניית אפריקה נכסים. שימו לב, אז תיק מניות 2020, אין בו רגע דל, היינו, תראו פה את הסטטיסטיקה של התיק הזה, התחלנו אותו באזור של ינואר, פברואר, היינו בפלוס 3,000, ירדנו למינוס, מינוס 9,000 בסי משבר הקורונה, עלינו פה היינו בסי, כמעט היינו ב-6,000, כרגע טיפ על היורדים. אוקיי, אין פה רגע דל חברים, אין רגע דל, מניות זה לא דבר סולידי, שימו לב. אוקיי, אנחנו מקבלים ירידות, עליות, זה לא משחק ילדים, ממש לא משחק ילדים. צריך המון כוח מנטלי, המון כוח מנטלי וניסיון, ופשוט לתת לזמן לעשות את שלו. אוקיי, אז בואו נראה מה קורה כרגע בתיק. אוקיי, אז אני רואה שמניות הפאנג, גוגל, פייסבוק, אפל, מטפסות להם. מה אני יכול לראות פה? את קוקה קולה עולה, חוץ מזה, לא, זה וולט דיסני, חוץ מזה, הכל בירידות, שימו לב, קוקה קולה יורדת, פפסיקו יורדת, 3M יורדת קצת. אוקיי, זה לגבי התיק, סיכום פה נעשה, אנחנו עם 61,800, היינו כבר מעבר ל-63, ירדנו, אנחנו עם 8.6 רווח פתוח, רווח על הנייר, שימו לב, רווח על הנייר, 8.6, היינו כבר ב-11 וקצת. אז חברים, אנחנו במטוטלת עדיין, השוק עדיין לא רגוע, בואו נסתכל מה קורה פה עם הוויקס. אבל כמובן חשוב להיות, בואו נסתכל על הוויקס, נראה מה קורה עם הוויקס. אוקיי, אז הוויקס עדיין במגמה של ירידה, שימו לב, אז אולי אנחנו עדיין תנודתיים מאוד, שימו לב, אנחנו לא פה ברמות של 2019 פה ו-2018, אנחנו לא ברמות האלה, קפצנו, אבל אנחנו לאט לאט נרגעים.
משהו שיכול להקפיץ את זה, זה שוב בלגן עם הקורונה, וזה יכול לקרות, שימו לב חברים, זה יכול לקרות. עכשיו ארצות הברית נכנסת לפתיחה לאט לאט, מתחילה לפתוח ברים, מסעדות, מתחילים לפתוח חדרי כושר, אנחנו יכולים לקבל גל שני של קורונה שיחזיר את הפאניקה. זה יכול להיות מאוד מאוד מעניין, שימו לב, תהיו מוכנים לזה מנטלית, כספית. אנחנו יכולים לראות מניות שהמשיכו להתרסק. אם אנחנו נראה גל שני, אז מניות כמו מניות התעופה ומניות הקזינו ומניות הקרוזים, שימו לב, הקרוזים שטיפ עליה חזרו, אנחנו נראה עוד פעם התרסקות שם, כי זה הולך להיות בלגן. אז חברים, אז תהיו מוכנים לזה כספית ומנטלית. מנטלית זה אומר להבין שהתיק שלכם יכול לרדת 10%, 20, 30, 50, 60. חברים, הכל פתוח בבורסה, זה לא סולידי, אתם חייבים לקלוט את זה. ולהיות מוכן כספית, כספית זה אומר, אני כל הזמן מזכיר את זה חברים, באמת, כל הזמן. כספית זה אומר, תראו, אם התיק שלנו עכשיו על 61,000, שימו לפחות בין 5% ל-10% מזומן בחוץ לקנייה. כן, אם אנחנו פתאום נקבל גל של ירידות, אז יש לנו מזומן לקנות. אוקיי, אז אם יש לכם 100,000 שקל, 10,000 שקל מזומן מעבר לזה בחוץ. אם יש לכם מיליון, אז לפחות בין 50,000 ל-100,000 שקל בחוץ לקנייה. שימו לב חברים, זה מאוד מאוד חשוב. מאוד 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 חשוב להיות מוכן להכל. מוכן להכל, זה נשמע לכם מוזר, אבל הכל פתוח, הכל פתוח. אני מזכיר את זה בכל סרטון, בכל סרטון שני כמעט, שמניות יכולות פשוט לרדת. זה לא סולידי. טוב, עד כאן בלבלתי לכם את השכל על זה. זה פשוט מאוד מאוד חשוב. אפריקה נכסים, בואו נדבר על אפריקה נכסים, בואו נראה כמה זמן אנחנו, אוקיי, יש לנו זמן. אפריקה נכסים, בואו נסתכל על המניה הזאת, היה לנו בקשה לחברה הזאת של אפריקה נכסים, בואו נראה. אוקיי, אז מבחינת גרף נראה די טוב, די חזק, יש פה את ההשפעה של הקורונה. כן, המניה הזאת מטפסת כבר לא מעט שנים. בואו נראה את זה קצת יותר רחוק. אז פה מ-2012, טיפוס, קורונה, זה מזכיר מאוד את מה שקורה עם חברות כמו דימרי למשל, או פרשובסקי וכאלה. בואו נראה, אולי אפשר לראות. בואו נראה את מניית דימרי. בוא נראה, ניקח אותה ארוך טווח. אוקיי, זה מזכיר את זה, זה די דומה, אוקיי. בוא נראה מה עושה אפריקה נכסים, אני לא בדיוק מכיר את השם הזה. בוא ניכנס לפרופיל. כמובן שמה שחשוב שאנחנו קוראים פרופיל, זה לא להתאהב בחברה על ידי להגיד שצריך את מה שעושה החברה, ותמיד יצטרכו נכסים, ותמיד יצטרכו זה, זה לא מעניין, חברים. אנחנו רוצים לראות מותג, אנחנו רוצים לראות מספרים, אנחנו רוצים לראות יחסים פיננסיים טובים, אנחנו רוצים לראות מצב חוב טוב, כן? אז בואו נסתכל. אפריקה נכסים בע"מ, חברה שבסיסה בישראל, עוסקת ביזום, אגמה, הקמה, הכנה ותפעול של מבנים לתעשייה, משרדים, בישראל ובאירופה, כמו כן. החברה עוסקת בפיתוח פרויקטים למגורים באירופה, חברת אפריקה ישראל, טטטה. אוקיי, חטיבת הנכסים המניבים של החברה באירופה היא באמצעות אפי יורופ. משרדים, מגדל פסגות, מגדל אפי קונקורד ומגדל היובל, תל אביב, הפארקים הלוגיסטיים, הכוללים את פארק המדע רחובות, גלובל פארק בלוד, פארק המדע, קריית ויצמן בנס ציונה, וויצמן, ופארק המדע, אוקיי, תה. אוקיי, אז אפריקה נכסים, סבבה. נכסים.
נכסים, משרדים, מגדלים. אוקיי, סבבה. בוא נלך למספרים קצת. אז אמרנו, אנחנו מקבלים אותם מבחינת הגרף, מבחינת הגרף בהנחה לא רעה על מחיר ה-C שלה. מחיר ה-C היה פה 15,000, אנחנו עכשיו, אנחנו בירידה של 25%, 30%, ירידה לא רעה. אוקיי, והיא נתנה פה את התיקון שלה, ירדה פה ל-6,000, ירדה ב-50%. יותר מ-50% ועלתה קצת תקנה, עכשיו אנחנו ב-30% הנחה על המחיר. שווי שוק 3.27, יחס PE 20, יחס PE די גדול לחברה כזאת. אוקיי. בוא נלך. בואו נלך ישר לפיננסים, יחסים פיננסיים ו... יחסים פיננסיים. אוקיי, יחסים פיננסיים ו... אוקיי, אז מכפיל ההון שלנו, שימו לב ש... שימו לב, ברגע שמכפיל ההון הוא מתחת לאחד, אז זה אומר שהשווי שוק... קטן יותר מההון העצמי, שזה סבבה, אחלה. אז אנחנו מקבלים חברה שהיא די זולה מבחינת מכפיל ההון שלה. אז מה שאנחנו עושים, אנחנו לוקחים את מכפיל ההון. שוב, מכפיל ההון זה שווי שוק חלקי ההון העצמי. שווי שוק עכשווי חלקי הון עצמי עכשווי. אנחנו ניקח את המספר הזה, 0.87, ונכפיל אותו במכפיל הרווח. מכפיל הרווח שלנו 20. אוקיי, אז מבחינת החישוב שוורן באפט עושה, הוא אוהב לעשות חישוב מכפיל הון כפול מכפיל רווח ולקבל מספר של 22.5 או פחות ממנו, אבל לא הרבה יותר ממנו, לא מספרים של 3,000, כן? אז פה אנחנו מקבלים של מספר 17.4. למה אנחנו עושים חישוב כזה? כי זה נותן לנו אינדיקציה ראשונית להאם החברה זולה, האם המניה שלו זולה. אנחנו נמשיך פה לבדוק את התשואה על ההון. שימו לב, תשואה על ההון פה בממוצע 5 שנים, זה באזור ה-10, השנה זה 3, אני לא יודע למה יש פה צניחה כזאת, שזה מספר פחות טוב. אוקיי, שימו לב, יחס נזילות מיידי פחות מ-1, נראה לא טוב, יחס שוטף 0.76, אנחנו נרצה לראות מספרים פה של 100 ל-1, ברגע שאנחנו רואים פה מספר שהוא פחות מאחד, זה אומר שיש בעיה לחברה לכסות את החוב שלה. אוקיי? אוקיי, והחוב שלה הוא לא כזה משמעותי, אבל בצירוף המספר הזה, זה הופך להיות בעייתי קצת. דיווידנד אין לנו, ממוצע דיווידנד 5 שנים אין לנו. אוקיי, אז חברים, אז בואו ננסה לראות. בינתיים אני לא מת על המספרים פה. בואו נסתכל על דוח רווח והפסד. דוח רווח והפסד. אוקיי, אז הרווח הנקי, שימו לב, הרווח הנקי 2016 עד 2019. רווח נקי 330, 250, 340, 387. רווח תפעולי. נראה פה מה קורה ברבעוני. אוקיי, אז בסך הכל, בסך הכל אני רואה פה שיש פה שתי בעיות, שתי בעיות עם החברה הזאת. סליחה. שתי בעיות פה, אני חושב. בוא נראה יחסים פיננסיים שוב, אז
דיבידנד אין לנו, והייתי שמח שהיה פה חברה שמצליחה לייצר לי דיבידנדים, זה אפריקה נכסים, שימו לב, נכסים צריכים לייצר לי מזומנים, ואני רוצה לראות אותם פה, ואני לא רואה אותם פה. אוקיי, אז אם יש, שימו לב, אם הייתם נגיד מחזיקים עכשיו נכסים, היה לכם דירה אחת שם, ודירה אחת שם, ודירה אחת שם, ואיזה משרד אחד פה, הנכסים האלו אמורים לייצר מזומנים, ואני רוצה לקבל אותם אליי. בתור משקיע אני רוצה לקבל אותם, ואני לא מקבל אותם. אוקיי, אז כן, אז לא מחייב דיבידנד, אבל הייתי שמח שיהיה דיבידנד. הדבר השני שאני רואה פה זה בעיה במצב של החוב. אוקיי, שהוא פחות, ברגע שיחס שוטף הוא פחות מאחד, יש לנו בעיה לקסות את החוב. ומבחינת מינוף, אוקיי, המינוף פה הוא לא כזה גדול, אפילו יותר קטן מהתעשייה, אז זה לגבי המינוף. מאוד אפשר לראות פה תשואה על ההון, כרגע בשלוש. לא ממש מספר טוב. פה, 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 פה. מכפיל הרווח. יחסית גדול לתעשייה גם. שימו לב. אז בתעשייה מכפיל הרווח הוא בערך 10, ו... מכפיל הרווח כרגע של אפריקה נכסים הוא די גדול. אז אני פחות אוהב את השם הזה. פחות אוהב את השם של אפריקה ישראל, פחות אוהב את המניה הזאת. בסך הכל זה החלטה שלכם. אני לא שם. אני לא שם, כמובן, אבל שאתם יכולים לקבל פה עלייה יפה אחרי נפילת משבר הקורונה. תמיד, תמיד, תמיד אפשר לראות, אבל אני מחפש חברות עם מספרים קצת יותר טובים. זה לגבי אפריקה נכסים. טוב, אז חברים, בואו נראה מה קורה עם הסרטון. אנחנו ב-16 דקות, אוקיי. אז דיברנו על האם הקורונה חוזרת. חברים, אני אשים לכם את הלינק הזה. אתם תראו, אתם יכולים להתעדכן במספרים האמיתיים. אל תתייחסו יותר מדי לחדשות ולפאניקה שם. תסתכלו מה קורה במספרים האמיתיים. זה תמיד חשוב. דרך אגב, אפשר לראות פה מספרים של מדינות שאתם מתעניינים בהם, נגיד איטליה. איטליה עם כל הבלגן. בואו נראה מה קורה עם איטליה. איטליה, איטליה, איטליה. שימו לב, איטליה כבר במקום שישי, אז אנגליה עוברת אותה. ספרד, רוסיה, ברזיל עכשיו תופסת תאוצה מבחינת הקורונה. ברזיל תופסת תאוצה, ודרך אגב, הבורסה של ברזיל מעניינת. נפלה נפילה מאוד מאוד רצינית. מאוד מאוד מעניינת, גם רוסיה מעניינת. בואו נראה מה קורה עם איטליה. אוקיי, אז גם איטליה אפשר לראות את המגמה החל מ-21 למרץ. זה היה היום הקשה ביותר שם. בואו נראה מבחינת מתים גם. 27 למרץ. ומאז היא במגמת ירידה, אבל איטליה די סגורה, כן, שום דבר לא פתוח. אני חטפו מכה מאוד מאוד קשה מהקורונה. אז אוקיי, אז חברים, בקיצור, תתייחסו למספרים ופחות לפאניקה ולצד המנטלי, תישארו רגועים מנטלית. משהו שיכול להביא לנו כל הגל הזה של הקורונה זה מחירי מניות זולים, כן? ולא סוף עולם וכאלה, זה מחירי מניות זולים בגלל הפאניקה. זה מה שעשיתי באזור של פברואר-מרץ, קניתי מניות בזול. מי שפה עוקב אחרי הערוץ, ראה את זה, עשיתי את זה בלייב. פשוט בימים הכי קשים, הוספתי מניות. ברור שאני לא יכול לדגום את התחתית לגמרי, זה מאוד קשה. מאוד מאוד קשה, אבל אפשר להגיד שיש ימים שהם קצת יותר עם פאניקה, או קצת הרבה פאניקה. ובימים האלה זה די נחמד לקנות, כי אתם מקבלים מחירים פנטסטיים. אוקיי. בואו נסכם את מה שדיברנו פה. אז דיברנו על קורונה, דיברנו על תיק מניות 2020, דיברנו על אפריקה נכסים. אני לא שם. יכולה להיות מניה מעניינת, אבל אני לא שם. זהו חברים, עד כאן הסרטון הזה. אם אתם אוהבים, תעשו לייק, תירשמו לערוץ. Talk to you later.